נוסי. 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 רגע, רד, אני משחרר עדכון לצ'ט הכתבים. נוס באום. מה? אתה על אנגלית. וואו. N12 מציג את צ'ט הכתבים. תהיו הראשונים שמקבלים דיווחים, תמונות וקטעי וידאו בלעדיים ישירות מקבוצת ההתכתבות של נבחרת הכתבים המובילה בישראל. התחברו לחדשות מאנשי החדשות. N12, אתר החדשות של ישראל. נו, הורדתם כבר את האפליקציה?